אהלן, קוראים לי שרית אביה מיכאלי, אני בת 37, אני מדריכה במרכז קשת חולון. לי קוראים רבית פרנקו, אני גרה בהוסטל. מרכז קשת הוא מקום בו החניכים מגיעים לעבודה. זה עבודה לאנשים עם מוגבלות שכלית התפתחותית. אני עושה כל מיני עבודות, סופרת, שוקלת. אספר לכם על חניכה שלי בשם רבית. רבית היא מאוד ברמה גבוהה מבחינת התפתחות. שרית מצחיקה. היא כזאת, היא ככה, את יודעת, חשדנית כזאת, היא בודקת טוב טוב את המדריכות. הפעם כאילו שממש התחברנו זה בהפסקות הפעילות שאני עושה להם, אני שמה להם מוזיקה וראיתי שהיא אוהבת לרקוד. יש לי חליפה של ריקודי בטן ששרית הביאה לי. שמנו מוזיקה ריקודי בטן, אמרתי לה בואי תתלבשי. והיא הייתה כל כך מאושרת. נתנה לי חיבוק. שבאותו יום, כאילו מאותו רגע, אנחנו ממש, התקשורת שלנו היא מבוססת גם על תחום המוזיקה והריקוד, וזה גם דרך שאני עוזרת לה להתמודד. אם זה, את יודעת, מין סוגים של התקפים, אז מוזיקה מיוחדת או שיר מיוחד שהיא אוהבת. יש לנו אפילו ריקודים משותפים שאנחנו עושים. ואני אוהבת את שרית הזאת.